ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. יהוידע, נזרי ומשפחתו חיכו לרגע הזה במשך שנה וחודשיים. מאז נהרס ביתם בעמונה, היום התחלה חדשה ביישוב עמיחי. מאוד מאוד מתרגש, זה מדהים. כאילו לא ישנים בלילה. זה תיקון כזה. בלילות האחרונים אני מרגישה כמו אחרי לידה, שיש תינוק חדש שהוא נמצא בחדר של התינוקות, ואני מחכה לפגוש אותו, אז ככה אני מרגישה מול הבית הזה. אני רק רוצה להיות פה. עד עכשיו הם גרו במגורים זמניים במדרשת אופרה, בחדרי אכסניה ללא מטבח. היום הם נפרדים מהמחולות שליוו אותם בשנה האחרונה, עוברים לקרווילה, עוד בית זמני עד שיבנה בית הקבע שלהם. הקושי הכי גדול זה להיות בלי בית. זה להיות בלי מקום, שאין לך קרקע, כאילו, אין לך לאן לחזור כזה. אתה הולך לעבודה ואתה לא בא לך לחזור. הם מתרגשים להיכנס לבית החדש, אבל מתקשים לשכוח את המראות האלו של פינוי עמונה והריסת הבתים. אז עמונה, לא רצינו שהיא טיפול, והלוואי שהיא לא הייתה נופלת. אחרי שזה כבר קרה, אנחנו מסתכלים לשמיים למעלה, לקדוש ברוך הוא, ושואלים מה הלאה. ברוך השם. השם נתן לנו את המתנה היפה הזאת, יישוב חדש, התאמצנו עליו, הדם של אנשי עמונה פה בכל אבן ואבן. אביחי בוארון, שהיה ממנהיגי המאבק בעמונה, הוא שכנם של משפחת נזרי. גם הוא עבר לכאן היום עם משפחתו, הבית עדיין לא מושלם. הנה טל, זה הבית. וואה, איזה יופי. רגע, איך עולים? אנחנו עובדים על זה עדיין. מפה המדרגה בינתיים, אבל... אתם בעלייה עכשיו. אנחנו בעלייה, בדיוק, אנחנו כל הזמן בעלייה. המתנגדים אליכם יגידו שהנה הם הרוויחו, בסופו של דבר אמנם עמונה נחרבה, אבל הם הקימו יישוב חדש, הם קיבלו פיצויים. דבר ראשון, שאלת הפיצויים זה שאלה משנית לחלוטין. אף פעם לא רצינו פיצויים, לא חשבנו שנרצה, לא, זה לא עניין אותנו בכלל. גם כשהציעו לנו במאבק על עמונה הרבה מאוד פיתויים ופיצויים, אמרנו לא מעניין, אנחנו מקדשים ערך, והערך הוא שלא עושים יישוב ישראלי. 25 משפחות מעמונה נכנסו היום לבתיהם ביישוב עמיחי. רק היום חיברו את החשמל, אין כבישים, אין מדרכות, יש טרקטורים והרבה אבק. זכות מאוד מאוד גדולה להתחיל פה את ההתחלה החדשה הזאת. מקווים שזה יהיה מרפא גם בצורה אישית לכל אחד, זוגית, משפחתית, יישובית ובכלל לעם ישראל. היישוב עמיחי הוא למעשה היישוב הראשון שהוקם בהחלטת ממשלה ביהודה ושומרון מזה 25 שנים. במועצת ישע מצפים שיגורו בו כ-1,100 משפחות תוך כעשור. 102 יחידות אושרו לבנייה מיידית. פתאום המדינה אומרת, חבר'ה, אנחנו ביהודה ושומרון, לעולם היא אומרת, אנחנו ביהודה ושומרון כדי להישאר פה. זה לא שבטעות יש פה קלף מיקוח בדרך למסע ומתן, שתי מדינות, קווי 67. לא, אנחנו בונים פה יישוב, והיישוב הזה הוא לנצח פה. אז מה נשתנה, אומרים תושבי עמונה? יישוב חדש, התחלה חדשה, ואת שאר הקושיות הם ישאלו כאן, בליל הסדר בעמיחי.